שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו. מה שלומכם, מה העניינים, מה נשמע, איך אתם בבית, בסגר, איך עובר הסגר, הכל בסדר. כאמור, תודה שאתם איתנו, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! טוב, ערב מצוין, ערב מצוין לכולם. מה קורה? סגר. סגר? כן. כן, שורד. לאט לאט. קשה קצת, הילדים כן, בבית. כן, הילדים בבית, אתה צריך ללכת לעבוד למרות שהם בבית, וזה... לא פשוט. כן. לא פשוט, אבל אנחנו נעמוד בזה. ביחד, עברנו רק ביחד. עברנו תקופות קשות. כאגודה אחת. יפה מאוד, בלב אחד ב... כאיש אחד כאיש בלב אחד. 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 אופרה לקס! מה נשמע? טוב, עצבים, האמת עצבים. כן. משטרת ישראל החליטה לסגור בכביש אחד שני נתיבים. ואז אתה אומר, טוב, טוב, אני עומדת בטור, אני מאחרת, אני מאחרת לתוכנית, אבל בטוח ישאלו אותי משהו. ארגנתי את התעודת עיתונאי. נדה, אני עוברת ליד השוטרים, וכלום. סתם להקשות. שרפו לי 15 דקות, תודה. טוב, פעם הבאה תקחי יותר מ-15 דקות, ספיר. בסדר, תודה. אבי גרינצייג, רבותיי. מה נשמע? דבש. אני ראיתי ערב שביבי קיבל אומץ סוף סוף, הוא מוכן להשוות את ההפגנות לבתי כנסת, ומשהו קרה. יופי. מה אתה חושב? אני רואה שזה מתחיל להשתנות, שחרדים, עליתאים, עליתאים וש"ס כבר מתחילים להתיישר של לסגור את הבתי כנסת. היו ככה כל הזמן. עליתאים וש"ס תמיד מחמירים בפיקוח נפש, מה שנקרא. רק הם אמרו כל הזמן, אם אתה מאפשר לאלפים להתפרע ברחוב. חסידים. כן, חסידים זה הבעיה מתחילת הסיפור, חסידות כזאת, חסידות אחרת. מתחילת הסיפור עוד קודם. אל תוציא ממני משהו בעייתי וכוח. אוקיי. וביני, בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, ביני אשכנזי דמאקר. מה קורה? בסדר גמור. איך אתה? סגור. בואנה, כולם פה דוסים היום, זה יפה. כולל תטלש, כולל כיסוי ראש, כולל זה, כולל חרדי, כולל שמאלני. מדהים, איזה מגוון ואיזה מגזר. מדהים, כן, תמשיך בבקשה. קלו, קלו בביתי, כמו כולם. קלו. כן. ראיתי שצייצת הערב משהו בתוך הריב בימין, על המנדלבליט, אם היה, אם תדרך עיתונאים ב... לא, אם הילד שקד שידחה בין מנדלבליט לבין ריקלין, אז גם אני רוצה את השידוך הזה. מה זה השטויות האלה? מה צייצת? אז צייצתי שאמרתי שאם זה נכון, כן, כי כנרת ברק... ניסתה לשדך, ריקלין לא נפגש. נכון, בסדר, אבל מה זה השטות הזאת? רוצה שנארגן לך פגישה עם ריקלין, זה אפשרי. לא, ריקלין, אלחייך, ריקלין כבר הייתי פגע פעם איתו. אבל... כבר לא שווה, זה כבר לא... מה הסיפור? הסיפור, אם אני מבין אותו נכון, זה מה שכנרת ברשי טוענת, כן? זה שאילת שקד היא סוג של עשתה יחץ למנדלבליט, ואמרה לו, בוא תפגש עם ריקלין. ועכשיו אני אומר, א', היית שרת משפטים, את חברת כנסת, לא שייך, ב', כאילו, גם אני כעיתונאי, אז גם אני רוצה את זה, אין לי חבר כנסת בשלף שיארגן לי את הדבר הזה. לא, אולי אתה מנדלבליט לא חשוב לו להיפגש איתך בניגוד לריקלין. יכול להיות, וזה מאוד עצוב. אולי הוא מרגיש שאתה בכיס שלו כבר. אני עדיף שאני לא אגיד מה אני חושב על המהלך הזה של אילת שקד. כן, עדיף שלא. מה זה הדבר הזה, תגיד לי? מה זה השטות הזאת? חשבתי שעדיף שלא. זהו, סיימתי. לא, בכל זאת, בכל זאת. לא, טוב, טוב. טוב. עוד משהו קטן, מתברר שטופז לוק ואופר גולן תובעים את אהוד ברק ורבית נאור ואורי משגב על זה שהם טענו שהם ביימו הפגנה של מכחישי קורונה. באותה הפגנה שטופז לוק נתפס שם כשהוא היה אמור להיות בבידוד, וכולם התהפכו עליו, אז עכשיו הם מתהפכים עליהם, דורשים, אם אני לא טועה, 420 אלף שקלים. לא, זה אמור לממן את הקנס. כשיקחו כמה שיותר, כי אהוד ברק הוא באמת, אתה יודע, יש כאלה פוליטיקאים, או בכלל אישי ציבור, שמחליקים כשכותבים עליהם גם דברים לא כל כך מדויקים, לא עושים מזה עניין. מקסימום מעירים לעיתונאי. ברק הוא באמת הטיפוס שיתפוס אותך, תכתוב עליו מילה אחת, לא זה, הוא ינסה לרדוף אותך, תכתוב עליו על סולם, על הקרב של סולטן יעקב, על איזו מילה לא נכונה, על כל דבר, הוא ישלח לך מכתבי התראה והכל. אז שיתפסו גם אותו, מגיע לו. מי שיהיה לו חמידת הדין, שיקבל את זה. אני חשבתי שפשוט הם רוצים לטבוע אותם כדי לממן את הכנס על הפרת בידוד. אז יהיה להם עכשיו ספרים לפעמים הבאות. 420 אלף שקל, זה הרבה כנסות. אז אני אומרת, יהיה להם ספרים לפעמים הבאות. אוקיי. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות? בהחלט הלחץ הולך וגובר בבתי החולים, אבל אני עדיין לא רואה הערכות לוגיסטית טובה. בעוד 3-4 ימים נעבור את ה-700. הסיכוי להגיע ל-800 תוך שבוע מאז הוא בהחלט סביר ביותר. אין קשר בין המפגינים בבלפור לבין בתי הכנסת. אם את שואלת את דעתי האישית, גם בתי כנסת סגורים לא צריך להתפלל בהם עכשיו, ולא בגלל חס וחלילה לפגוע במישהו, אלא בגלל הסכנה. ודעתי האישית שגם הפגנות בבלפור צריך להעביר אותם למשהו נניח וירטואלי.
זה עצירת המגפה, זה מה שחשוב לכולנו כרגע. טוב, זה פרופסור מבורך, מנהל מחלקת הקורונה בבית החולים הדסה. רבותיי, אנחנו פה באירוע מדהים. יש פה יהודים שמאמינים בהשם ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. וכמו שדיברתי עם גרינצייג, אז מתחיל שינוי אצל החרדים לקראת סגירת של בתי הכנסיות ביום הכיפורים. ויש לנו את קאט רק לא ביבי, שבאלוהים שלהם צריך למות על קידוש השם ביבי. וכרגע הם לא מוכנים לוותר, הם הולכים למות על קידוש השם. מי רוצה? פליישמן איתמר, בבקשה. כן, אני לא חושב שיש פה אירוע בין יהודים שאוהבים את השם וזה. יש פה אירוע בין אזרחים שהתקשורת, הממשלה, גם הממשלה, הייעוץ המשפטי, כולם מקדשים את הזכות המקודשת שלהם להפגין. אוקיי, יכול להיות שהיא נכונה הזכות המקודשת. ויש פה יהודים ואזרחים שרוצים לממש את חופש הפולחן שלהם, שאין שום הבדל, שום הבדל ברמת החוק בין להתפלל לבין להפגין, שתיהן זכויות חוקתיות, שיש להם בדיוק את אותו משקל, אבל משום מה, רק על צד אחד מתאבדים כדי לאפשר לו לעשות את הדבר הזה ומפחדים מהתגובה של מה יקרה, ועל צד שני לא אכפת. אני כן רוצה להגיד שלמרות זה, ואני ראיתי היום קצת כעס, ראיתי גם שמישהו בטוויטר, איזה עיתונאי חרדי, קרא למלחמת אזרחים. הנה, הנה הוא, ישראל כהן. מקרה דבר כזה. ישראל כהן, תראו לנו, אם בסופו של דבר יאשרו לסגור את בתי הכנסת בכיפור ואת מכירת ארבעת המינים, ובמקביל יאשרו לעשרות אלפים להמשיך להפגין בצפיפות ובלי מסכות בבלפור, תהיה מלחמת אזרחים כפשוטו. זה יהיה גלגל שלא לעצור, שלא יוכלו לעצור אותו. טוב, בוא, אני לא ממש מגבה דבריו של ישראל, הוא חמוד והוא זה, אבל אני לא רואה אותו מוביל גדוד למלחמה כעת, עוד לא שם. אבל אני כן רואה, יש הנושא האמיתי זה אמון, זה באמת אמון בממשלה, כי מה קורה? ציבור חרדי, אנחנו לא אפידמיולוגים, בסדר? אנחנו לא יודעים מה מדבק ומה לא מדבק. בא אדם מהשורה ואומר, אני יום כיפור מדבר אליי, ואני אוהב את הבית כנסת ורגיל להתפלל וזה, אתה רוצה שאני אוותר על זה? תסביר לי למה השכן, אני הולך ומשתולל בבלפור 2,000 איש. אם אתה לא מצליח להציג רציונל, כמה זמן, מה הוא אומר לעצמו? עובדים עלינו, באמת זה בסדר, אפשר, הכל זה טוב. זה לא רק זה, גם יש פה עניין עקרוני, שזה משהו שהוא הכי מקודש לי. נכון. אתה מצפה שאני בקלו כל הקיצין, אני אוותר על הדבר המקודש לי, אבל בוא תוכיח לי שבאמת קלו כל הקיצין. אם כולם משלמים את המחיר המקסימלי, ואני רואה שכל המדינה מושבתת וזה, אז בסדר, אז אני גם אשלם את המחיר. כן, אבל אני אגיד לך מה, בסוף, זה כתוב ונשמרתם מאוד לנפשותכם, אז אם יש קאט של משוגעים שרוצים להידבק ולא נשמעים להוראות, אז בגלל זה אני אלך לבית כנסת ואני אהיה בחשש להידבקות? ברור שלא, אני מסכימה. אפשר להגיד פייר לא פייר, אבל בואו, זה קצת של גן ילדים. בסוף זה קצת של גן ילדים. לנו יש את האחריות שלנו, ובאמת בן אדם מאמין, הוא מסתכל למעלה, הוא לא מסתכל לצדדים, מה השכנים שלו עושים. והוא צריך להיות נקי כלפי שמיים שהוא לא ידביק את השכנים שלו, והוא לא סיכן את המשפחה שלו ואת עצמו. וזה מה שצריך להוביל את כל השיח הזה, ואני לא רואה לצערי שום אחריות. לא רוצה לדבר על הצד השני, כל הזמן אנחנו מדברים על הצד השני, אם הוא, אם הוא. די, עברנו את הגיל. בלי להיכנס לפרטים, רק זה הנקודה שדיברנו קודם על איתאים והספרדים מול החסידים, זה קצת החשבון הזה. מי עושה את החשבון הזה? מה הנקודה? אצל איתאים והספרדים יש יותר מודעות לחישוב של ההלכה היא קודם כל כך וכך, ואחר כך מה אני מרגיש או מה אני חושב. והחסידות באה במקום יותר של רגש וזה, ואם זה מרגיש לי נכון ומרגיש לי שפה עובדים עליי, אפשר לוותר על ההלכה. זה ההלכה. לא, זה לא אפשר לוותר על ההלכה. לא, לכן אני לא רוצה להיכנס לניואנסים, כי אנחנו לא במקום סוציולוגי כעת היסטורי. גם יש הבדל בין ציונות דתית לחרדים. ציונות הדתית התגייסה לזה, בכל הכוח, אני רואה את השכנים, שלי את האזור שאני גר בו, מתפללים ומשחד. אני רק רוצה להזכיר לכם, החרדים, הקהל היחיד כמעט בישראל, שממש היה כמו חיילים בסיפור הזה של קורונה, מהתחלה, תמיד, רק רוצה להזכיר לכם, החרדים, באמת, אתה יכול לצום כמה שאתה רוצה, ולבכות בתפילת נעילה, ולהתרגש בעשרת הרוגי מלכות. אם הדבקת מישהו, לא, יום כיפור לא מחפר על עבירות בין אדם לחברו. וכשאתה מסכן את החבר שלך, נכון. לא יודע, בעיניי, כי אדם לא דתי, השערים ננעלים למעלה, אז ככה לי זה... לא, עמית סגל צייץ יפה היום, שזה נלחמים על הזכות להתפלל עם עזר מגנת. יפה, טוב, בואו נמשיך, בואו נמשיך, רבותיי, קדימה, קדימה. השמאל זה אדוני הארץ, עושים מה שרוצים, מיעוט במדינת ישראל, שמנהל לנו את המדינה, זה עשרות שנים, ועכשיו זה מגיע לשיא, ארוחת שבת, ארוחת חג, שנעשתה בבלפור שם למאות אנשים, ארוחת גורמה, ראיתי אפילו יינות משובחים על השולחן, אני חושב איזה סטייק פילה היה שם, נרות, מאות אנשים, אני מביא זה ספונטני, ירד מהשמיים, הגענו בימות המשיח, המזון יורד מהשמיים כמו המן.
טוב, ביני, תסביר את העניין, תסביר את האירוע בתור נציג המגזר. מה יש פה להסביר? קודם כל, דודי אבסלם, ליבי עליו, הוא שחקן מתוסכל. הוא היה צריך להיות שחקן בהבימה. חבל שהוא, אתה יודע, על דוכן הכנסת, את כל הכישורים, באמת, אגב, שיש לו... לא, אבל הוא מצביע פה על איזה סנטימנט, שאנשים מסתכלים על הטרללה, אז אומרים כאילו מה זה הדבר הזה. קודם כל, אני לא מסכים עם מה שפליישמן אמר פה מקודם. אני חושב שבזכויות החוקתיות זה מאוד ברור שהזכות להפגין נגד הממשלה שמקבלת את ההחלטות היא זכות שהיא הרבה יותר גבוהה במפגש. אתה פשוט טועה. אני לא. המצאת מדרג חדש לזכויות. אין דבר כזה. רגע, אבל תצטרך לתת לי לסיים ואחרי זה תוכל. לא, אמר לי שאני טועה ואתה מתפרץ. לא, אין דבר כזה. יש ממציא לנו פה חוקה אנושית חדשה. אין. אין דבר כזה. לא, יש מה שנקרא בשום ספר של זכויות אדם לא מדרג את זה בעל. לא, לא נכון. עליי. עוד פעם, יש בבית המשפט העליון שכאשר שתי זכויות חוקתיות נפגשות, יש מה שנקרא איזון אופקי מול הזון הנכי. בוא לא נהרוג את הצופים שלנו. אני אומר לך כבר עכשיו שזה מאוד ברור שהזכות להפגין מול השלטון, שזו הזכות הכי בסיסית. אם היא דורשת השתקה של זכות דת, של חופש דת, הנה, נגיע לנקודה. הזכות הכי בסיסית במשטר דמוקרטית, בוודאי שהיא גוברת על הזכות לפולחן. זה בעיניי מאוד מאוד ברור, כי הזכות לפולחן זה לא זכות יסוד באותה מידה. בוא תתקדם, אבל תגיע לנקודה. על ענייננו אנו, בגלל שבמדינת ישראל אי אפשר לדבר על שום דבר, והכל הופך אוטומטית להיות כן ביבי, לא ביבי. בעיניי הצעד הנכון הוא ששני הצדדים יוותרו כרגע. כל אחד יבוא ויגיד, המפגינים יכולים, אתה יודע, לגלות פה קצת אחריות ולהגיד, אוקיי, אם יש סגר, אז הזמן עכשיו, אולי הגיע הזמן לעשות איזושהי הפסקה. אגב, עופר שלח צייץ היום, תראו לי בבקשה את הציוץ של שלח, אין דבר צודק יותר מהמחאה נגד ראש ממשלה מושחת וכושל, ואין דבר מוצדק יותר מעצירת ההפגנות ההמוניות נגדו ברגע הקריטי הזה. נכון. מי שהמטרה יקרה לליבו, צריך להגיד עכשיו, נכון. עוצרים עד סוף הסגר, ממשיכים בדרכים אחרות. יפה, בניגוד לניצן הורוביץ, לא ניצן הורוביץ, גם המפלגה שלו. יש שם ח"כים שגם קראו לצאת להפגנות, וגם הלכו להפגנות, וגם יאיר לפיד לא בדיוק. זה כאילו, עוד פעם, אנחנו מגיעים בגלל שכל המדינה הזאת שמו לנו במים אסיד או משהו, אנחנו מגיעים לאותה נקודה שיש התמודדות בפריימריז שלא התקיימו לעולם, ואז יש קרב בין יאיר שלח ליאיר לפיד שהוא לא מובן ואף אחד לא יודע מה הוא רוצה. אני חושב שזה מסיר. לא, אבל אני חושב שזה מסיר מסכות מעל מגזרים, שאתה רואה איך הם מתנהגים. זה מלמד, כמו שאתה פתאום רואה את ההבדל שהוא הסביר בין ליטאים וש"ס וחסידים, ושמאל כזה ושמאל אחר, מי אחראי, מי לא אחראי, מי יתנתק מחלל ליטאים ומי כבר לא איתנו. השאלה אם עופר שלח באמת מצייץ דבר כזה, יאיר לפיד חייב לתת פייט מהצד השני. ולהמשיך להידבק בצד השני. פוליטית זה לא יהיה לו נכון להיגרר אחרי שלח. לא, אבל לפיד לא מתקוטט עם שלח על הקולות שלו, הפוך. שלח הוא יריב של ניצן הורוביץ דווקא. זה מסמל את גבולות הגזרה בשמאל. אם אתה מופרד כדי כך, אתה במרץ. אם אתה קצת יותר שפוי, אתה בצד של שלח. אתה חושב שאנשים ממרץ יבואו להתפקד ליש עתיד כדי לשים שם את... לא, פריימריז אין, ריצה נפרדת. אנחנו מדברים על ריצה נפרדת. לא נראה לי שזה הסיפור. טוב, בואו נמשיך הלאה, בבקשה. תודה. ממשלה לא יכולה לקבל החלטות ביחס להגבלת הפגנות, משמעה שאין אף אחד שיכול לקבל החלטות, כי היועץ המשפטי לממשלה בוודאי אינו מוסמך. יש גורם אחד שמוסמך להתקין תקנות, גם לפי חוק הקורונה וגם לפי תקנות שעת חירום, וזה ממשלת ישראל. זה אתם אומרים בחוות הדעת שלכם. נכון, אז אנחנו בראש ובראשונה מתקוממים על השאלה מי הוא המחליט, ומי שמחליט זו צריכה להיות הממשלה. זה נכון שהממשלה נמצאת בסיטואציה רגישה. הגבלת חופש ביטוי באופן כללי היא בעייתית, בוודאי כאשר גורם פוליטי מגביל חופש ביטוי של מי שמפגין נגדו פוליטית. הממשלה היא זאת שצריכה לקבל את ההחלטה. מכאן ועד זה שהיועץ המשפטי לממשלה יאמר, את לא מקבל את ההחלטה, במשך שבועות אף אחד לא מקבל את ההחלטה, והוא מתיימר לקבל בעצמו את ההחלטה, כשהוא בוודאי לא רשות מוסמכת. לא זאת אף זאת, דוקטור בקשי, אמור היה על פי הזמנה של השר אוחנה להגיע לישיבת הפורום הקורונה, קבינט הקורונה, והיועץ המשפטי לממשלה דרך כחול לבן, נטרל את זה, למה לא? דרך כחול לבן, דרך ניסנקורן, דרך השרים של כחול לבן, הם אמרו שפוצצו את הישיבה, ונתניהו ויתר, ולכן הדוקטור בקשי לא הגיע לישיבה. בבקשה. בוא נציג את העובדות, אחרי זה נתווכח לפרשנות שלהם. מה שקרה זה שאתמול, לא היום, אתמול השר אוחנה בא ואמר בישיבת הממשלה, אני רוצה להביא יועץ משפטי פרטי שלי, אני עושה מבלי, מה בראש שלי, אני רוצה... מה זה מבלי? רק דקה. נגיטימי לשמוע דעה נוספת. אבל דיברנו רק לשים את העובדות, אחרי זה בוא נתווכח, אחרי זה תחקו אותי כמה שאתם רוצים. בטוויטר החברים שלך עושים את זה ככה. דבר. מה שאני אומר, מה שאני אומר... קורבן, אתה מה נהיית קורבן בחצי שנייה? תראו לי להתקרבן. זה פולני, אתה לא, חבר'ה שלך בטוויטר, הם... טוב, בסדר. יאללה, לא, 1-0. קיצור, מה שאני רוצה להגיד, בסדר, אז הוא אמר את הדבר הזה.
חבר'ה של פורום קהלת מיירו, הציעו חוות דעת שאני באמת, קשה לי להבין איך מכון שמכנה את עצמו ליברלי, ואני ראיינתי את אביעד בקשי לא פעם ולא פעמיים בדמרקר, ואני מאוד מעריך אותו, מאוד מאוד מעריך אותו, ואני תמיד שמח לראיין אותו, אבל פה אני באמת לא מצליח להבין את התפיסה המשפטית שלו, איך מכון שקורא לעצמו ליברלי. אבל אמרת שעל על התפיסה שלו אנחנו נדבר אחרי זה, קודם אנחנו מדברים על העובדות, לא? שתיים, אפס. אני רוצה לעקוב אחריך. קיצור, אני רוצה להגיד, לא, עזוב, הקטע שלי זה לא... רגע, רוצה שלוש? את חוות הדעת. אגב, מי שהביא את הסיפור היום זה חברנו יהודה שלזינגר בישראל היום, כן. אוקיי, סיימת את העובדות? לא, עכשיו מה שקרה זה שהיועץ המשפטי לממשלה הגיב לבקשה של אוחנה, והוא אמר לו, זאת לא הדרך, חוות הדעת... רק אני מחליט, לא, בוא נדייק, חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה מקדמת דנה, זה לא משהו שמנדלבליט המציא, לא המציא, אבל תחזק אותו יפה. מה? תנו לי להגיע לנקודה. היא היחידה שמחייבת את הממשלה. עכשיו, אתה רוצה את הנקודה? אני לא מבין באמת מה הבעיה. סבבה, שיביא. למה מחייבת? איך הוא מחייבת את הממשלה? איך הוא מחייבת את הממשלה? מחייבת את הממשלה. קוראים לו יועץ. קוראים לו יועץ. לא, הוא אמר... מה זה יועץ? מה זה יועץ? הוא אמר שזה כמו שלא יביאו יועץ ביטחוני... כן, מה, יביאו רמטכ"ל אחר? במקום הרמטכ"ל. זה אני מקווה. אבל היו מקרים. למה ציפי לבני הביאה עמדה של יועץ משפטי? זה לא... נכון, היא הביאה את אני כשהייתי עורך דין במשרד הפנים, ייצגתי את משרד הפנים שם. אף גורם חיצוני לא יכול להיכנס לוועדה הזאת. היא לא הביאה אף אחד שישב שם. אבל זה חלק מהפה. היא הביאה רגע. תודה, תושבים נקודה, נשמה. עכשיו מה שאני רוצה להגיד משפט אחרון, באמת, לי אין שום בעיה, אני חושב שהוא היה יכול להביא את בקשי, אני מאוד מעריך גם את בקשי. אבל מה זה אומר תכלס לגבי התחתונה? מישהו יכול לעצור את הטירוף הזה? השורה התחתונה היא שהעמדה המשפטית של היועץ המשפטי לממשלה היא זאת שמחייבת את הממשלה, נקודה. המשפטי לממשלה יכול לתת את עמדתו, והממשלה יכולה להגיד לו תודה רבה, אדוני היועץ, לא מקבלים את עמדתך. את ההצעה שלך, את הצדך. זה לב הבעיה, זה שהיועץ... אם היועץ המשפטי לממשלה, העמדה שלו מחייבת, למה צריך ממשלה? שים את היועץ המשפטי, אגב, שיפטר מכובעו כפרקליט המדינה, כי אני כבר מבולבל פה בין התפקידים שלו. אוקיי, וגם, היה היום עוד איזה טיעון, הממשלה לא יכולה להחליט על הפגנות שמתנהלות נגדה. אם זיכרוני אינו מטעני, גם מנדלבליט הוא כתובת להפגנות, והוא יכול להיות כתובת פוטנציאלית להפגנות. למה הוא לא בניגוד עניינים? המשמעות, ועוד פעם, השאלה בסוף, כמו שאמר דוקטור בקשי, לא ניסה להגדיר מי הפגנות. המחליט? מי המחליט בדמוקרטיה? ובדמוקרטיה המעוותת שמנדלבליט מנסה לייצר לנו, הוא דעתו מחייבת, לא, בכלל, כשאתה אומר את הדבר הזה, מדהים אותי, דעתו מחייבת. לא משפטית, הוא לא מחייב, הוא בית משפט, הוא שופט, הוא פוסק, מה, איך מחייבת משפטית? בוא נביא רמטכ"ל חלופי. בוא, גם רמטכ"ל, איך היא מחייבת משפטית? את מי הוא מחייב? למה, הוא נבחר? הרמטכ"ל נותן דעה ומחייב את הממשלה? הרמטכ"ל נותן דעה צבאית ומחייב? הרי יש ראש ממשלה חליפי, אז בואו נביא רמטכ"ל. לא, אבל שלטון הפקידים. זה נקרא שלטון הפקידים. הפקיד אמר. שנייה, רגע, אני רק רוצה שאלה לסיום. דעתו המקצועית של הרמטכ"ל מחייבת את הממשלה? לא. אז למה של היועץ כן? משפטית. כי הוא משפטן, כי יש לו בייגה למעלה ראש ודם כחול. דעתו הצבאית של הרמטכ"ל מחייבת את הממשלה? דעתו הצבאית לא, אבל הרמטכ"ל... אז אותו דבר, היינו, הורם המייעץ... הוא יועץ, יועץ, עצה, מה זה עצה? בסדר. אני מציע לך עצה, אתה חייב לשדול את זה? אז לא צריך להביא, הורם מייעץ אחר. טוב, חבר'ה, בואו, תודה לכם על הדברים, בואו נצא להפסקת פרסומות קצרה ונשוב, תודה, ביי, אוהב דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים, מה נשמע, הכל טוב, הכל נפלא. מישהו רוצה להגיד עוד משהו לפני שאנחנו ממשיכים? ביני? לא. הכל טוב? 100%. ירדו אליך בטוויטר? מספיק. אם מישהו יורד אליך, דבר איתי, בסדר? אני אטפל בזה מיד. אוקיי, בואו נמשיך בבקשה. מתווה חנינות מיוחד, שיקל במעט את העול הכלכלי ממי שנצרך לכך, וככל שיש בידינו. אזרחי ישראל, אם צברתם חובות בגין קנסות שהוטלו עליכם בעבר ונקלעתם למצב כלכלי קשה בצל משבר הקורונה. עכשיו יש קנסות, זה קצת מוזר שתוך כדי שמחלקים קנסות כבר הנשיא מדבר על חנינה, או שאני טועה? לא, לא, הוא מדבר דווקא על קנסות שלא קורונה. לא של קורונה. המסמך מדגיש שזה יהיה רק בכנסות שלא נובעים מהקורונה. רגע, שאני לא שילמתי חנה. במצב כלכלי לא פשוט ויש לו כנסות. אז איזה כנסות? כנסות אחרים, הצטברו לך כנסות לאורך החיים. עכשיו, בוא נגיד את האמת, אני מאוד אוהב את ריבלין, באמת, אבל אני גם שמח שהוא הולך לסיים את הקדנציה, כי בוא, אתה יודע, הוא התחיל עם 4 שבטים, ובגדול עכשיו הוא מתעסק עם כנסות וזה, בוא... לא, אתה לא קונה. פחות. לא מתחבר לנושא.
אוקיי, ביני, אתה מתחבר? כן, אני דווקא חושב שזה צעד יפה לקראת האזרחים, הרי זה לא כל אחד מקבל, זה לא עכשיו אתה יודע ככה חופשי חופשי, אתה בא, אתה צריך לבוא ולהראות שיש לך איזושהי מצוקה כלכלית שנקלטה אליה עקב המשבר, עקב נגיף הקורונה, שלא הורשעת בשנים האחרונות, שאתה לא איזה, אתה יודע, שור מועד שעכשיו רוכב על הדבר הזה, למה לא? הנה צעד אחד שסוף סוף הולכים לקראתנו, משהו אחד טוב שעושים לקראת האזרחים, מה רע בזה? באמת אני שואל. לא, זה יפה, אבל זה פחות העיסוק, אתה יודע, אתה כנסים בתקופה רגישה, זה מה שאני מתעסקת, לחפש, אבל נסיע חי לחדינות. יוזמה חביבה. מה אמור לעשות, כאילו, מה... האמת? לשבת בשקט. לגזור סרטים. כן, שילך קצת שיגזור סרטים בכל מיני מקומות, ויגיד שלום לסכנים, הפופוליסט סוג ד' הזה. שזה כל מה שהוא עושה, זה פופוליזם. ביי. א', ברמה המהותית, אוקיי? אם קיבלתי כנס, זה בכלל לא רלוונטי אם אני עשיר או אני, אם נקלטתי למצוקה, אם קשה לי או טוב לי או רע לי. אם אתה מבטל, בדמוקרטיה לפחות ככה זה עובד. אתה לא יכול לבטל רק למי שאין לו כסף, כמו שאתה לא רוצה להפלות, אתה לא מפלה לא עשירים, ולא אני, אם תבטל לכולם ותעשה את הכנסות. מה שריבלין עושה כאן, והוא מנסה לעשות את זה כבר שבוע, זה לעשות חזרה לאחור על זה שהוא צפצף על אזרחי המדינה, הפר את הסגר, הפר את התקנות, ופשוט נעמד על המקפצה והטיל מעל כל האזרחים את מימנו, ולא היה לו... את מימיו, לא מימיו. מה? את מימנו זה היה, כי אנחנו כבר סבלנו יותר מדי. לא שמעתי את זה הקטן. רגע, אבל היה עוד מישהו, לדעתי היה שבו מישהו שפר. והוא אפילו לא טרח להיות הגון מספיק, ללכת למשטרה, וגם ברמה הפופוליסטית, זה היה אפילו יותר פופוליסטי טוב ממה שהוא עושה עכשיו, להגיד, חברים, חטאתי, כשלתי, אביתי, פשעתי, קחו את הכנס שאני אמור לשלם, כמו יתר אזרחי המדינה. ניגוד עניינים אולי היה גם בושה וחרפה, אמרנו את זה כאן הרבה מאוד פעמים. אני חושבת שאני אהבתי את מה שהוא אמר שבוע שעבר, זה היה. שהוא לקח אחריות. שהוא לקח אחריות, והוא התנצל. הוא התנצל, והוא דיבר אלינו שכדאי שנשמור על הסגר. כנסות, לא יודעת, לא חושבת שהוא צריך להתעסק בזה, לא התחום שלו, אנשים אחרים יעשו תוכניות כלכליות. זה ביחד עם שר המשפטים. הייתי רוצה שהוא ימשיך בפסקול הקודם, שהוא פסקול ממלכתי. אם מוסד הנשיאות מוצדק, זה בשביל הממלכתיות. אני בספק אם הוא מוצדק, אבל... אוקיי, בסדר. טוב, עוד מישהו רוצה להתייחס לנושא שאנחנו נמשיך הלאה? רבותיי, קדימה, גונג, קדימה. מנהיג מדינת ישראל בא ואומר, אתם אשמים, אל תאשימו אותנו. מי שעשה ככה הוא אשם והוא אשם. אל תבואו אלינו בטענות שהתחלואה עולה. שמעתם את המשפט הזה? מנהיג מדינה עוסק באל תבואו אלינו בטענות. צ'רצ'יל, 1940. מי שלא נכנס מתחת למקלט, שלא יבוא אליי בטענות שהגרמנים מפציצים. בן גוריון, 1948. מי שלא מתגייס, שלא יבוא אליי בטענות שאין אוכל בירושלים בגלל המצור. זאת מנהיגות. זה מדהים, כי בנט היום שלח הודעה לרשימת תפוצה, יש לו רשימה של כל הודעות שזה, אז הוא כותב שחבישת מסכה מונעת הדבקה. אחרי כל התיאוריות וכל הסיפורים שהוא מכר לנו חצי שנה, שאיך הוא היה מנהל את המשבר ואיך זה, הוא הגיע לפתרון. שימו מסכה. האמת היא פשוטה, באף מקום בעולם לא יודעים איך לטפל בזה. אתה רואה גל שני באירופה, אתה רואה גל שני במזרח אירופה, באסיה, בכל מקום יש גל שני ושלישי, יהיה גם שלישי וגם כנראה רביעי. אני צריך לחיות עם זה, אני צריך ללמוד להתמודד עם זה. ישראל במצב לא רע בכלל. קצת פחות אופוזיציה, קצת יותר קריאות לשיתוף פעולה ואולי קצת להרגיע גם את החברים שלו באופוזיציה. אבל מה אתה אומר על הנאום של בנט? היה פה משהו בעל ערך שראוי לי יחס? אני חושבת שנתניהו באמת לא צריך להאשים לא את האזרחים ולא את יפעת שאשא ביטון ולא אנשים אחרים. אבל הם אשמים. בוא תגיד. במה הם אשמים? רגע, אתה מנית לך דוגמה, שנייה. בוא תגיד, אני ראש הממשלה, קשה לכולנו, יכול להיות שטעינו, טעיתי בדרך. אין דרך, אין דרך. אני מחפש בשביל כולנו את הדרך. אבל אין דרך, הוא חצי שנה מנסה למכור. זה אמנית שאני מחפשת. אבל זה בדיוק העניין שבנט מנסה למכור דרך. בנט מנסה חצי שנה למכור דרך. אין דרך, הוא גם אומר היום, מסכות, שימו מסכות. אין פתרון. אין קסם בדברים האלה. זה לא שיש מנהיג שיש לו פתרון קסם. לאף מנהיג אין פתרון קסם. אבל מנהיג חייב לדעת לגייס את האזרחים. אז הוא מנסה, אז מה הוא יכול לעשות כשיש תקשורת כשפוליטיקאים אומרים תורידו מסכות, אין צורך לעבור לדגים. זה לא ניסיון לגייס את האנשים. עזוב את בנט ואת הספר שלו לא קראתי, ואין לי מושג מה הוא מציע. הפסדתי, אני אנסה להשלים.
אבל נתניהו לא יכול להאשים לא את האזרחים שלו ולא את החקים שלו. הוא צריך לקחת, לאסוף את כולנו ולהגיד בואו ננסה ביחד. שיקח אחריות. באמת, כשנתניהו ייקח אחריות. אני חושב שבנט, אוקיי, זה מוגזם לחלוטין. כל, אתם יודעים, התיאטרליות האובר הזאת ולנאום ולעצור. דבר לעניין, הנאום הזה לא היה לעניין, אבל בגדול, כן, נקודה אחת הוא צודק. לא יכול להיות שראש הממשלה לא ייקח אחריות. וכל פעם שיהיה איזשהו משהו, הוא ינסה לגנוב את הקרדיט, נוסע לארצות הברית וחותם על הסכמים, רק אני ואפסי עוד. אבל הוא עשה את זה. אבל כן, יש לו גם שר חוץ. אבל שייקח, מגיע לו קרדיט, לא אמרתי שלא. איזה שר חוץ? שבועיים היה שר חוץ? אבל לא יכול להיות שהבן אדם לא ייקח אחריות על הפשלות שלו גם. תשמע, בנט משחק פה במשחק שהוא מאוד עדין. כן, מצד אחד הוא צריך להמשיך לתקוף את הממשלה, זה גם עובד, והוא גם צודק, על אי ההתנהלות בנושא הקורונה. מצד שני, יש איזה קו שאתה עובר אותו, שאחרי זה כבר די מובן שאתה לא באמת כבר, אתה לא עסוק בקורונה פה באמת, כי אתה מוכר לי משהו אחר קצת. והנאום הזה, הוא גם היה מאוד מסורבל וכתוב מזעזע, מה שלי שם הדליק נורה אדומה, זה שהוא, אני לא יודע אם זה היה בנאום הזה, ברעיון אחרי זה, אבל הוא אמר היום שראש הממשלה שולח את השופרות שלו אחרי זה בתקשורת להשתלח. עכשיו אני אומר לו ככה לנפתלי בנט, שאני אוהב אותו מאוד, כן? אם אתה חושב שיש שופרות של ראש הממשלה שנשלחים להישלף, בוא תגיד לנו מי הם. די, דו. קום, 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 תהיה אמית. תגיד מי הם, על מי אתה מתכוון. בוא נראה למי אתה מתכוון. בוא נראה מה תהיה הפוגה. אני אגב מפתיע אותי כמה שופרות. אם אתה תרשים את ינון מגל, לדוגמה, כן? או את אראל סגל, או מישהו אחר, וזה שהוא שופר של ראש הממשלה ונשלח. ולכן אני מבין שהסיפור פה הוא כבר לא הקורונה, ובנט שהוא רוכב טוב על הגל, אבל אתה יודע, הגלים הם בדרך כלל דוחים, הוא מנסה לצאת מזה, ונראה לי קצת בצורה מסורבלת. אני חייב מילה על ציונות הדתית, על הסיפור הזה של שופרות ולא שופרות, על כמה עיתונאים מהימנים שפתאום קוראים לביבי לסגור הסכם מסקת טיעון וזה. עכשיו, אני אף פעם לא ראיתי עיתונאים משמאל, למשל, שיקום ויגיד, תקשיבו, צריך לחקור את החוקרים, צריך זה. שם יש איזו נאמנות שבטית. אני לא מצפה שאני אשבת. נאמנות שבטית אין בשמאל. אל תהיו פריירים, אל תהיו פריירים. אל תלקקו ליריב, אוקיי? זה שמאל חזק. גם אצל החרדים, אגב, זה לא היה קורה. אין שום נאמנות שבטית. אבל יש חוליים, אבל אולי זה מעיד על בעיה במגזר החרדי דווקא, של העיתונות במגזר החרדי. העיתונות החרדית מראש, בוא נגיד שזה קצת עיתונות דמה, בסדר. כן, בילי. לא, כאילו, אני לא מבין את הטענה שלך, אחי. באמת, כאילו, אין שום נאמנות אצל השמאל. אצל השמאל דווקא הרבה פעמים. הנה, אתה יושב ומוכיח את ההפך. זאת הטענה. לא, זאת הטענה. אני לא מוכיח שום. היית צריך לסיים פה, אין שום נאמנות בשמאל. לא, זה צריך להגיד אין שמאל, אבל לא משנה. השורה התחתונה, באמת, אין שום דבר, אין שום. הרי שאולמרט הגישו נגדו כתב אישום, כן? כן, מה? הרי סליחה. נזכיר לך מאיפה הגיע אולמרט? אולמרט היה שמאלני, מוצר, אז? אבל בסוף. מה קרה? מאיפה תקפו אותו? הפוליטיקאים משמאל, לא העיתונאים. מה קרה? רק תשלים. מה קרה כשהגישו כתב אישום נגדו? אהוד ברק, שם לו רגל. אבל בסוף, שהוא היה ראש ממשלה מטעם קדימה, ואתה יודע, דיבר על הסכמי שלום, התכנסות, בלה בלה בלה, כל השטות הזאת, כן, בסופו של דבר, כאשר הרגישו לו נגדקצב, שהוא בשמאל הטיס אותו. כי הוא לא היה ראש שלהם, הוא לא היה ממשלה, הוא לא היה בחונטה, מה? כמה דוגמאות אתה רוצה שאני אתן לך? כמה דוגמאות אתה רוצה שאני אתן לך לאנשים שחיבקו אותו, כי הוא הלך לאנפוליס, והיה מוכן למכור את הכותל המערבי לעבור. אחרי שאולמרט כבר הורשע בבית משפט, עמד מול המצלמות, וזה בדיוק מה שהוא אמר, תפרו לו תיקים, הרסו את ההיסטוריה כי לא הלכו לשלום. אמנון אברמוביץ' ישב באולפנים ואמר, למה אתם צורבים אותו בסטיגמה פלילית? הוא אפילו אמר, אמנון אברמוביץ', שהוא דבק במשל האתרוג גם על אהוד אולמרט. כן, בואו לא נעוות את ההיסטוריה ומה שקרה כאן. הממשלה שלו, פלה, שורה תחתונה, עזוב, זה הדוגמאות שאתה מביא. בגלל פוליטיקאים, לא בגלל מצייץ. מצייץ, יאיר גולן, אלן יאיר, מה העניינים? הדיפ סטייט האמיתי זה מערך ההכפשה וההסתה שבנה נתניהו במשך שנים. זה לא רק אורי חמיץ, סגל ריקלין, לוק ואופר גולן, זה גם ארגונים כמו אם תרצו, ישראל היום, בערוץ 20, יש לזה המשך, אבל מה שפגע בי בציוט הזה שהוא לא הזכיר אותי. אותך. כן. אתה יכול לתבוע אותו. מה, אנחנו בפינתנו מה קרה ליאיר גולן, או שזה תמיד היה שם, פשוט לא ידענו בגלל המדהים. בגלל המדהים. אני מציע לנסות לתבוע אותו, לעזר בעורך דין של ברק, לתבוע אותו, על מה לתבוע אותו. לא, יש לו חסינות, די. על זה שהוא השביט אותך, מה זאת אומרת? כן. טוב, מי שרוצה לדבר, משהו... זה האיש במצוקה, זה לא אפילו. זה באמת מביך. האיש שם לכם... צר בעלי חיים. אני חושב שהאיש הזה סתם ברע מול הפנים ואתם מתעצבנים. עכשיו, אני לא אוהב את זה שאתה... אתה רואה מישהו מתעצבן? מישהו מתעצבן? לא, עזוב, לא. אבל זה אמור הפוגע פה. אני רוצה להגיד... רגע, ביני, רק לרמת העיקרון. שנייה, אני חייב לדעת. מתי לפוליטיקאים מותר להשתלח בעיתונאים ומתי אסור לו? אם היית נותן לי לדבר, זה בדיוק המשפט. אז אל תגידו סמרה על הפנים. אתה מסכים עם מה שהוא אמר? אחי, אבל אתה צריך
לתת לי לדבר. לא, אני שואל שאלה. אתה מסכים עם מה שהוא אמר? איתמר, יש פה, יש המשך לציוץ הזה, אנחנו לא ראינו, אז אני אקריא לכם, בסדר? אוקיי. מכתביו של יאיר גולן. יש כאן הפעלת שופרות שמדקלמים דפי מסרים ולחץ בלתי נתפס על ערוצי התקשורת לצורך קיום תעמולת הסתה שקרית ושיטתית. תיקי 2000 ו-4000 מדברים בדיוק על זה. פרשת טופז גייט. כי רק קצה הקרחון. זה ברור, זה ברור. זה פרשת טופז גייט. זה לא אמן שמדברים עליו כל כך הרבה. אבל זה ברור, זה ברור, זה ברור, שנייה. זה ברור, כן, בסופו של דבר, שפוליטיקאי לא צריך לצאת נגד עיתונאים. זה ברור בכל תל, זה גועל נפש, וזה... כן, אם כבר שיעזור לסדר, שיסדור לו פגישה עם מנדלבליט. כן, אבל בואו, מה הבדל בין זה לבין סמוטריץ'? שיהיה תועלתי. יאללה, זו סמוטריץ' של השמאל. טוב, יאללה, בואו נצא להפסקת פרסומות, ניסינו את העניין הזה, תודה שלום, ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה נשמע, מה שלומכם, איך הולך בינתיים, בסדר? סבבה, בואו נמשיך. We must hold accountable the nation which unleashed this plague onto the world, China. The Chinese government and the World Health Organization, which is virtually controlled by China, falsely declared that there was no evidence of human-to-human transmission. Later, they falsely said people without symptoms would not spread the disease. The United Nations must hold China accountable for their actions. טוב, לגבי הווירוס הסיני, תראו, קודם כל, דבר מעניין, שפה הימין הוא יותר מחמיר בעניין של הקורונה, לכאורה, מה שאנחנו רואים עם ההפגנות של השמאל וכדומה. ובאמריקה זה דווקא טראמפ שאומר לא חייבים מסכות ומקל בהנחיות וכל הדברים האלה. מישהו יכול להסביר לי למה? אבל גם שם השמאל זה שיוצא להפגין ברחובות ומשתולל. זאת אומרת, הימין, עזוב את טראמפ כאיש ימין, הציבור הימני שם יותר נזהר. בסוף בכל מקום בעולם, הימין יותר נשמר בדרך כלל בדברים כאלה. עכשיו, יש רגע משהו על הנאום שלו ספציפי שלו. מה, הוא איש ימין בו? הוא נגד כל השמאל המטולם. הוא תגובת הנגד לטיעון של השמאל. מה איש ימין בו? הוא היה חבר... נו, זה כמו שהיום נדב אקסטי אמר לי שנתניהו לא איש ימין. הוא היה חבר במפלגה הדמוקרטית. כמה אפשר? הוא היה חבר במפלגה הדמוקרטית. הוא תרם לקמפיין של הילרי. לא, הוא חתן שלו, ג'ארד. לא, הוא תרם לקמפיין של הילרי. ג'ארד ואיוון, כמה תרם לקמפיין של הילרי. לא קשור. צריך להגיד משהו חשוב על הסיפור הזה של הקורונה וזה. קודם כל, כל מילה שטראמפ אמר כאן היא אמת. ארגון הבריאות העולמי באמת איתה את העולם פעמיים, כולל סין. אז עובדתית הוא צודק. אבל כדאי להיזהר עם כל הפצה של הזה, כי היום מי ששואלת אותי אם זה נכון שהארגון האילומינטי הולך להשתלט על העולם דרך האנטנות של ה-G5. זאת אומרת, יש טרנדים שתופסים ברשת... אשכרה מישהי שאלה אותך את זה היום? כן, ואנשים מאמינים בזה ממש. אנשים באמת לחוצים מזה. כי כל הקונספירציה של האילומינטי זה שהם כבר שולטים בעולם. כן, לא משנה, הארגון הזה כבר לא קיים 200 שנה. תהיה אותה את הבחורה הזאת. תקפיד, תקפיד בדברים האלה, בבקשה, כן. השורה התחתונה, אנשים באמת קונים את כל הטוטים האלה והפייק והסיפורים, וצריך קצת להרגיע. לא, אף אחד לא הולך להשתלט על העולם. סין אולי עשתה טעות ואולי גלש לנשק ביולוגי באיזושהי צורה כושלת ואולי תיתן את הדין, אבל לא חושב שמישהו ניסה להדביק פה מיליארדים. מה זה החרטה הזאת? כמו שאין נגיף יהודי וכמו שאין נגיף אפרו-אמריקאי ונגיף בריטי, גם אין נגיף סיני. מה זה? זה גזענות לשמרי, כל הדברים האלה שאומר. בן אדם, יש לו בלגנים, בכל הסקרים הוא מפגר בהרבה. הוא ינצח. לא יודע, לא יודע. אגב, זה הכלי שלו לנצח, גם להאשים את סין. להאשים את סין זה הכלי שלו. לא קשור, אבל לא גזן. זה לא קשור, אני יכול להגיד... איזה גזן, איך גזן? להגיד... אגב, לא אומרים גזן, אומרים גזן. לא אומרים גזן? לא, אומרים גזן. שנים אתם בלבלתם אותם. לא. שנים. בוא, בתור אחד שמבין. גם בזה אנחנו עושים. בתור אחד שמבין שזה אומרים גזן. זה גזענות להגיד על ימנים שהם לא יודעים להגיד גזענות. אני חושבת ש... כל מילה שלו אמת, כאילו, צר לי לומר. הסינים עשו את זה בכוונה? אבל זה לא גזענות. אני אומר את זה אשרם תמיד. האם הם עשו בכוונה או לא? בואו נשכח. יש 50%. רבותיי, לא להפריע כרגע. לא אתה ולא אני היינו רוצים להיות כרגע בסין באיזושהי קבוצה שהחליטו לנסות עליה, נגיד, את החיסון החדש. ברור, אבל מה זה קשור? אנשים שהם חוקרים ובהתחלה מידע זרם רק מסין, אז הם, לכל מידע שהגיע מסין, הם התייחסו בספקנות מאוד גבוהה. נכון. אנשים האלה שקרנים פתולוגיים. כל מילה שטראמפ אמר אמת, האם להעניש או לא, האם זה, בזה אני כבר לא... תשובה ישמע נתאמר, בבקשה. כן, לסינים אתה רוצה? או תשובה לשאלה שלך, למה זה... תשובה לשאלה שלי. תשובה לשאלה שלי, שאם נתניהו מחר יכנס מסיבת עיתונאים, יעמוד על הפודיום ויגיד, חברים, אני מתנגד לסגר, הקורונה זה לא אמיתית, תוך שנייה חצי מהמדינה יהיו בסגר, והחצי השני ההפוך. אתה אומר, זה תלוי בביבי. כן, זה תלוי באיש, כאילו, במי עומד? לגבי הסינים. לא, אבל למה יש הבדל בין טראמפ לביבי?
לא, זה מה שאני אומר, אין הבדל. זה פשוט הוא בחר את הנתיב הזה, והוא בחר את הנתיב הזה. זה לא באמת רלוונטי. לא קונה את זה. לא, אז מה הבדל? יש הבדל בין מנהיג אחראי למנהיג אחראי. פה אתה רואה את ברבש, למשל, שהוא עם קו מסוים, ונתניהו עם קו מסוים מההתחלה, של הזהירות, של החרדה, של הסרט. כי אולי נתניהו בעצם, הוא גם זה האופי שלו, אני חושב. הוא קצת חרדתי ופסימיסט, ורואה שחורות. הוא מאמין במדע. לבין להפגין בבלפור, ועדיין יש אנשים שטוענים את הטענה המטומטמת. בסדר, אז זהו. אוקיי, אז בואו, מאמין במדע. בואו נשים את הדברים במקום. לגבי סין, זה הסיפור הגדול בכלל הבמה העולמית היום. סין, שזה הנגיף הסיני, תקרא לי גזען כמה שאתה רוצה, וגם גזען אם בא לך. כן, מה שבא לך, אני חושב שבא לי. מדובר כאן במדינה דיקטטורית, שהחביאה את הנגיף במשך שנים, שבגלל ההשפעה שלה על ארגון הבריאות העולמי, ארגון הבריאות העולמי, שכבר ידעו מה הבעיה, אמרו, אין שום בעיה, אפשר להוציא טיסות מסין לכל העולם. חודשיים לא הגדירו את זה פנדמיה, הרי. ולכן המשיכו את הטיסות. בחסות הקורונה, הסינים כבשו את הונג קונג ועכשיו מדכאים את האזרחים שלה, התחילו לשלוח עוד פעם ברכבות מוסלמים למחנות ריכוז, ובאופן כללי מדכאים את האוכלוסייה. רק צריך להגיד את האמת. היה מיליארדר אחד שיצא נגד הטיפול בקורונה בסין, אתה יודע מה עשו לו? אני מנחש. הכניסו אותו ל-18 שנה, מה השאלה בכלל? זה יפה שהוא בחיים. זה משטר של רשע, וצריך להגיד את האמת. ברור שזה משטר רשע. וכל הקשקוש הזה, אל תגיד סיני, זה גזען, זה סיני. לא. אנחנו צריכים לדעת. הוא גם לא אמר סיני, הוא אמר משטר סיני. היום על הבא בא לה, איזה כיף בפישי הדרום, אנחנו מצלמים את עצמנו, מעלים לטיק טוק והכל סבבה. אוקיי, אופרה בבקשה, דעתך. אני לא יודעת, זה לא רק בפישי... נגד השתוללות בכבישים הוא בעד. לא, אני בעד, אני בעד. כמו בדרום, ככה ביהודה ושומרון, אני לא יודעת מתי נסעתי פעם אחרונה. תכף נדבר על יהודה ושומרון, אנחנו עכשיו עם הבדואים. אז כן, טוב, אנחנו יודעים שאין משילות, אנחנו בבעיית משילות. אגב, את בלוד, מה קורה בלוד? כן, כמו שהבן שלי אומר, זה לא המקום ללמוד בו נהיגה, כי אתה לומד פשוט איך לעבור על כל חוקי התנועה. מה שפעם היינו קוראים שיקגו? דוגמה. כן, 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 אפשר לומר. לא לגמרי, אבל כן, משתוללים, הכל זה המלצה. חוקי התנועה הם המלצה, איך זה נקרא, אין כניסה זה המלצה, תאמרו עצור זה המלצה. והגיע הזמן משילות. משילות, כמו שלימד אותנו ג'וליאני הגדול, מתחילה בדברים הקטנים, כולל חוקי תנועה. אני חושב שזכויות היוצרים מגיעות בכלל לבני ברק. בבני ברק אין חוקי תנועה להולכי רגל. אתה הולך איפה שאתה רוצה. אז הם שדרגו את זה, לקחו את זה צעד קדימה גם לרכבים. בסדר. בסוף הנושא זה אכיפה. אין אכיפה, נגמר. לא, אבל חשבנו שבא שר לביטחון פנים חדש, הוא מטפל בעניין הזה, לא? צריך להגיד את האמת, הסמכויות של שר לביטחון פנים הן מאוד מוגבלות. לא, למה? יכול להיות. צריך להגיד את זה בכנות על השולחן. הסמכויות שלו, ההשפעה שלו על המשטרה היא מאוד מאוד קטנה, לכל היותר במינוי המפכ"ל, אין לו הרבה סמכויות לשר לביטחון פנים. ביני, מה אתה עושה בטלפון באמצע שידור? מגיב לחברים שלך בטוויטר, בקיצור. אתה בטוויטר, יפה לך. כן, אתה רוצה להגיד משהו? אנחנו גזענים, שאנחנו מדברים על השתוללות של צעירים? נו, מה הקשר? מה הקשר? מה, אי אפשר... אינטליגנטים, צעירים אינטליגנטים. אי אפשר כבר להגיד פה משפט, אתם כולכם נהייתם רגישים, עדינים, לקראת יום כיפור. שורה תחתונה, הרי טראמפ, מה שהוא אומר על הנגיף הסיני... עברנו אייטם. אני יודע, אבל אני עדיין שם. הבנתי. קיצור. לא, אין לתאר. לא מאמין, כאילו, עשה לי טריק כדי שזה יבוא אליי. מה צריך להגיד? צריך לתפוס את הבן אדם הזה, לשים אותו, להעמיד אותו לדין, ושהשופט יחליט כמה שנים הוא... ובאופן כללי, אני חושב שצריך גם להחמיר את הענישה באופן משמעותי על מי שמצלם את הדברים האלה. כי חלק מהסיפור... לא, הבעיה של טיק טוק שזה אלמוני. לא, אין בעיה למצוא. לא, כי אני אומר, חלק מהתופעה הזאת היא מנופחת ומתעצמת בגלל הסיפור הזה שאתה יכול לצלם. אז לדעתי, עצרת כבר את הבן אדם, תוסיף לו עוד איזה שנה על זה שהוא צילם את זה באמצע והפיץ את הדבר הזה. כי אחרת זה פשוט זה חיים של אנשים, זה חבל. אוקיי, טוב, בואו נמשיך בבקשה, אם אפשר. פתאום לפתע בכביש, אני רואה על הכביש עשרות אבנים. אני צועקת לאורי, אורי, תעצור. אנחנו מתים, ומהמבטרים מלמעלה זורקים עלינו עשרות אבנים. הילדים מתחילים לצרוח בבהלה. הדבר היחיד שנשאר לנו זה פשוט לתת יריעה אחת באוויר. אורי יוצא החוצה, יורה יריעה אחת, והערבים, המחבלים, בורחים בכיוון הכפר. אנחנו מקבלים ליום שני זימון להגיע לקבל מס רכוש. אנחנו מגיעים שנינו אתמול למשטרה, ואנחנו פשוט נדהמים שהשוטר בתחנה אומר לנו, את
אתה רוצה להתייעץ עם עורך דין לפני שאתה נכנס לחקירה בעזרה? השתגענו? חקירה בעזרה? לאדם שמגן על חייו? כן, השתגענו. כן, בבקשה. השתגענו, השתגענו. הטרור בכבישי יהודה ושומרון משתולל, וחוץ מכמה גופי ימין שמזכירים לנו, סופרים את האבנים, סופרים את הזה, עד שלא ימות בן אדם, לא סופרים את זה. אני אגיד לך מה, החוק לדעתי אומר שמי שמשתמש בנשק, אז פותחים בחקירה. שימוש בנשק. זה לא אומר שהוא מורשע, זה לא אומר שהייתה בעיה. נכון, אז יש דרך... זה אומר שנפתחה חקירה. אז יש דרך להגיד, ויש דרך לטפל, ולהגיד לבן אדם, מכיוון שנכון שבן אדם נפטר בבית, אז חייבים, המשטרה באה ואומרת לאבלים, אנחנו מצטערים או אנחנו חייבים לחקור? בוא, יש דרך לדבר. בסדר, זה לא שאתה אינטליגנט. אבל בכלל, כל הסיפור ביהודה ושומרון, הזירה שמה מופקרת... מזרחי. הזירה שמה מופקרת לחלוטין. ובאמת, לפני כמה זמן, עד שהיה את הרצח בפתח תקווה, נפנפו בזה שאף אזרח לא נהרג השנה. במקרה אף אזרח לא נרצח השנה, כי האבנים לא הרגו, כל הזמן יש אבנים. טוב, שאמרו את זה נרצח אזרח, כן. נכון. כן, ביני. טוב, מה יש פה להגיד? אני קודם כל לא מבין את השוטר הזה, כאילו זה כמו ש... אני ממש... לא, האם החוק צריך להישאר שפותחים בכל מקרה, או שצריך לשנות החוק? כן, כן, ברור שצריך לחקור, כי אתה חייב לבדוק למה בן אדם משתמש בנשק, רק שהשוטר צריך להיות קצת יותר רגיש, ולהפעיל את השכל, ואנושי, ולהבין קצת מי... כמו שאופרה אמרה, כאילו זה לא כזה מורכב. בא בן אדם, אתה רואה שהרכב שלו מפונצ'ר, אתה רואה שהוא עבר איזה משהו, תסביר לו מה הזכויות שלו, מה הדברים שלו, אבל אל כאילו... תכנס פה בשיא אגרסיביות. הבעיה זה לא זה, הבעיה זה מה קורה בינתיים עם הנשק. כי בן אדם שנחקר, אז לוקחים לו בינתיים את הנשק, ואז החיים שלו בסכנה. וכבר היו דברים מעולם שאנשים נהרגו או נפגעו דווקא באותה תקופה, כי פעם קודמת שהם ירו, אז לקחו להם את האקדח בינתיים עד לבירור. כל הנושא הזה שהתהליך צריך להיות תהליך מיידי. הגיעו למקום, היה השלכת אבנים, הבן אדם הרגתי בנשק, השוטר כותב, אוקיי, נגמר, זהו, מסיים את הדור. לא, אני קורא למי שנקלע למצבים האלה, מתנחלים וזה. למרות החשש מהחקירה, וצריך לשנות את זה, אפשר לשנות את זה, שתיתן עדות, ואז יהיה אפשר להחליט אם לפתוח חקירה. אל תפחדו לראות. זורקים עליכם סלעים, צאו, תראו, וגם לא צריך באוויר. אם צריך להרוג את הבן אדם, תהרגו את הבן אדם. טוב, בואו, אני חושב את הנכנס. לראות על מנת להרוג. הרב אליהו, ראיתי בפסק דין של בג"ץ, לרב אליהו אמרו שגם האמירה הזאת שלו, שצריך לחסל כל מחבל... אז אני קורא, אחרי שהמשטרה תסיים לחקור אותך על דברי הבלע שלך משבוע שעבר, אני מגיע בתור אחריך, תחקרו אותי. מי שזורק על החסלה, כשאתה נוסע בכביש, לראות על מנת להרוג. פשוט יעשו את זה כמה פעמים. אני מבין את המשמעות. מי שזורק על החסלה בזמן נסיעה בכביש, צא החוצה, ואם הוא עדיין לא ברח ועומד עם סלעים, תירה בו. אוקיי, תירה בו. אני חושב שצריך להיזהר. לפני שאנחנו אומרים פה לראות על החיים שלך. לא, אין מה להיזהר, לראות על מנת להרוג. פרוע פה, לא צריך להיזהר. נכון, לכן לא זורקים אבנים על רכב. צריך לראות, אבל צריך לשנות את החוק. אופרה, אולי האמירה שלנו צריכה להיות שמשטרת ישראל תהיה קצת יותר יעילה ולא שחוק. ואם זה לא קורה ואתה בסכנת חיים, מה אתה עושה? אם יש אינדיאנים, זה אומר שיש בערב פרוע? טוב, תעבירו הלאה, תעבירו. בואו נעצור את זה פה, יאללה, תמשיכו. מי צייץ? מי צייץ? אני לא רואה מי צייץ. יוני רוטנברג. יוני רוטנברג. יוני רוטנברג. מי זה יוני רוטנברג? הוא מהעיתון שלנו, הוא מבשבע. מבשבע, אוקיי. בדיוק במקום בו פונה פעמיים באלימות ובאמצע שבת המאחז מעלה שי, נסלל עכשיו לעין כל כביש רחב בשיתוף פעולה של הרשות הפלסטינית עם ועדי הכפרים באזור. האם מדינת ישראל תמהר לעצור גם את ההשתלטות הזאת? בואו נחסוך לכם את המתח. וזה שטחי סי, רבותיי. זה שטחי סי, מה יהיה? ראש הממשלה, אתה ימין או לא ימין? האמת שריטוויטו אותו כמה אנשים, ואיך הוא כתב, הפרסום בטוויטר עובד. למה אני עשיתי לו ריטוויט? יפה, מעולה. אז החרימו שם איזה בגר, ועצו רצו לעצור את העבודות. כן, כן. אבל הוא אמר לא לעצור את הנשימה. במקרה הזה הוא צייץ ומשהו קרה. השאלה היא באמת מה קורה עם כל הבנייה בשטח סי וההשתלטות על שטח סי. אף אחד שם לא מחכה לוועדות תכנון עליונות או אזוריות, ואנשים בונים חופשי. אני אומר, אתה יודע, יש כתוב צדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים, אז בוא נקווה שבסך הכל כל הסלילה של הכביש הזה, זה תשתיות למאחז שיקום ויבנה שם בקרוב בעזרת השם. שנים אתם צועקים שאתם רוצים שתהיה הפרדה בכבישים, אז עכשיו עושים לכם את האפרטהייד כמו שאתם מבקשים. נצעק שהוא רוצה הפרדה בכבישים. או, תביא לך את כל המאמרים, תפרידו בין הכבישים. המתנחלים לפני אוסלו חיו עם הערבים הרבה יותר טוב, מאשר מה שיצרתם במציאות המדומה שלכם. יצרנו, עכשיו פליישמן נקמה. והוויכוח סביבה, העם בישראל, וצריך להכיר בזה, חוץ מ-400,000 וגם בתוך 400,000, לא כולם, לא מעניין אותו מה קורה שם, הוא לא מחובר למקום למה הזה. למה לא מעניין אותו?
יש לזה המון סיבות, אתה רוצה להיכנס? אני חושב שזה באשמתנו. סיבה מהותית אחת, לא צריך 50. הסיבה המשמעותית, שמי שמאמין ברעיון הזה שהשטחים האלה שייכים לנו וצריך להכיל להם ריבונות, או לפעול בהם ביתר נחישות, לא השכיל לחבר את העם, וההתיישבות ביהודה ושומרון מנותקת מחלק מאוד מאוד גדול. אתה חושב שהעם היה הולך לזה? בוא, יש סיבה למה? כן. הרי בסופו של דבר, קמפיין יחסי ציבור מצוין, וזה עובד. משנת 67 עד שנת 2020, שם רק 400,000, זה כישלון. זה מה שאני אומר. אני אומר לך שהטיעון שלי. שנה, שנתיים של קמפיין אגרסיבי זה תופס. לא שנה, שנתיים. בטח שכן. זה לא יתפוס, כי בסופו של דבר אף אחד לא רוצה לגור שם, כי הרבה אנשים מבינים שאין לזה אחיזה במציאות. אתה לא תבנה דברים יפים, תביא לאתרי טבע. שקיים כל הזמן. 40 שנה. 40 שנה. צריך להודות על האמת. שאת גיא, לראות את גיא פינס מעניין הרבה יותר אנשים מאשר את הבאגר הזה שנוסע בשטחי C, אין להם מושג מה זה שטחי C ומה זה באגר, אין להם באגר, אבל אם תדבר על מני בגר, טוב, זה גם לא דוגמה טובה, אז נועה קירל. אחלה שירים היה, נועה קירל, כן, אז ידעו, כאילו, זה טוב, וידר זה לגמור, הבנו, בואו נמשיך הלאה. The order of occupation and oppression in Palestine, which is the bleeding wound of humanity, continues to hurt our consciences. The dirty hand that reaches the privacy of Jerusalem, where the sacred places of the three great religions coexist, is constantly increasing its audacity. טוב, דברי הבלע של ארדואן גרמו לכך שהשגריר החדש שלנו באום גלעד ירדן יצא מהאירוע. תגובות מהיציע רבותיי, מישהו רוצה בעד ארדואן, נגד ארדואן, מה אתם חושבים? פינת הבעד אני משאיר לשמאלני. ברור! דיקטטור אנטישמי ומגעיל. אני באמת, אני לא מבין למה מתייחסים, זה יפה שמפרגנים לארדן על הדרך שעשה משהו זה, אבל בינינו אנחנו לא צריכים להתייחס אליו, כבר מזמן להוציא את עצמו מכלל המדינות הדמוקרטיות. הפך את טורקיה לדיקטטורה מוסלמית, שותפה של איראן באזור. בסדר, אז אנחנו בונים, כעת אנחנו בונים קונטרה אזורית עם סעודיה ועם מדינות המזרח. רגע, לא, יש לו הרבה כוח ואנחנו עושים גם לא מעט עסקים עם טורקיה. זה חבל. זה כבר פחות, כבר פחות. לא נכון, עושים הרבה. הכסף שלהם היא מאוד חשוב יותר. טורקיה היא מקרה קלאסי, באמת, להבדל בין הרטוריקה המתלהמת של ארדואן, שזה באמת על... זה לא רק רטוריקה, זה רחוק מאוד מן הרטוריקה. רק דקה, שזה על גבול האנטישמיות, לבין הפרקטיקה. דווקא אתה צריך להתלחם נגדו, יש חיסל את מערכת המשפט שם. אני אומר שזה על גבול האנטישמיות, אני לא בעדו, למה שאני אהיה בעד הדבר הזה? אני רק אומר שבסופו של דבר יש הבדל בין הרטוריקה לבין הפרקטיקה. למה אתם בעד הפגנות? בוא, אנחנו שואלים הרבה שאלות מוזרות עליכם, אבל בסוף... לא רואה את הקשר. יש איזה חשיבה לא רציונלית. רופף כמה. אני יש לי מה להגיד הרבה על ארדואן, אבל אני חושש שאולי יום אחד אני אצטרך לנסוע לטורקיה לעשות השתלת שיער. אני לא רוצה שיחסמו לי את הכניסה. תסע לאבו דאבי. אגב, הדבר הראשון שאזרחי ישראל צריכים לעשות זה להפסיק לנסוע לשם. ובאמת עכשיו... אגב, שמעתי שעכשיו נסו גם עם קורונה, שהיו מקרים שאנשים עם קורונה עלו על מטוסים וטסו. לא, זה אין לתאר מה שקורה פה במדינה הזאת. כאילו, פשוט חבורה של, לא רוצה להגיד דפקטים, כי זה לא נעים, זה בכל זאת טלוויזיה. אבל כנראה שזה המצב. כולם על אסיד, אמרתי לך. טוב, בסדר. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10, תהיו איתנו, בסדר? תהיו איתנו, תודה, אוהב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10, בואו נמשיך. היה לי כל כך מה להגיד. אז ינון אמר לי שאני אגיד שרן כרמי בוזגלו נעצר מול הבית שלו ממש, אני לא יודע למה זה קשור, אבל אני אנצל את ההזדמנות. אני לא אראה אתכם כנראה, עד אחרי יום כיפור, אנצל את ההזדמנות להגיד לכולם גמר חתימה טובה, ואם מישהו מהצופים או מחברי או מכריי שרואה, נעלב ממני, נפגע ממני בשנה האחרונה, מחילה וסליחה, שיהיה לכולם שנה טובה, בלי מגפות, בלי מחלות, בעזרת השם. אני ככל הנראה לא אלך להתפלל ביום כיפור הזה, ובעצם אחדול מהמנהג שלי 34 שנים, בגלל שאני מפחד מהקורונה, ובגלל שאני חושב שיום כיפור זה לא בדיוק הזמן להתקטנן ולסגור חשבון. שמאלנים הולכים להפגין, אז אני לא אלך להתפלל. אני חושב שכולם, כולם, גם המפגינים וגם המתפללים, צריכים לקחת אחריות כרגע, לצאת רגע מהפוזיציה של כן ביבי, לא ביבי, ולהסתכל גם מה קורה מחוץ לבלטה שלהם. אם אנשים יכולים לוותר על התפילה, גם אנשים יכולים כרגע לוותר על ההפגנה, זה זמני, תירגעו, יהיו עוד ימי כיפור. יהיו עוד הפגנות, הכל יהיה בסדר, תנשמו, גמר חתימה טובה. טוב, לאור מה שקרה לי כשהייתי בדרך לתוכנית, משטרת ישראל היקרה, את לא נהנית בימים אלה מפופולריות יתר,
אז בואו אני אתן לך טיפ. אל תעשי חסימות כבישים אם את לא מתכוונת לעשות עם זה שום דבר. אל תעקבי אנשים שהם בדרך הביתה, מיום עבודה, בדרך לבקר מישהו, בדרך לזה. אם יש סגר, סגר. אם אפשר לעבור, אל תחסמי סתם, ושיהיה לכל שוטר ושוטרת גמר חתימה טובה בשליחותכם החשובה כשאתם עושים אותה בצורה מושכלת ונעימה. לפני שבוע, יפעת שאשא ביטון התקוטטה באחד האולפנים עם פרופסור ברבש והסבירה לו שלא יכול להיות שהוא סתם חוזה שחורות ולא יהיו 600 חולים קשים תוך שבוע ולא 800 בעוד 3-4 שבועות. עבר שבוע, הפלא ופלא, יש לא 600 אלא 650 חולים במצב קשה. המסקנה שלי אחת, פוליטיקאים שלא מבינים בנושא, אל תדברו עליו, לא בפומבי ולא בצינה, ובטח אל תקבלו החלטות בלי להתייחס למה שאומרים לכם אנשים שכן למדו את הדבר לעומק. זהו, זה תם הטקס. הקהל מתבקש לקום על רגליו ל... איתמר פליישמן, תודה! אפשר לשבת. אפרה לקס, תודה! אבי גרינצייג וביני אשכנזי, תודה גם לכם. אז תודה רבה. אנחנו בעזרת השם ניפגש מחר ב-9 בערב לעוד תוכנית של הפטריוטים. אחרינו בועז גולן עם האופן הפתוח. בועז, אתה ברחבת הבימה בתל אביב, יישר כוח גדול, העם מאחוריך.